ברוכות וברוכים הבאים לתוכניתנו, פרשת השבוע עם חברים. והפעם אנחנו אוחזים בפרשת כי תבוא. הפרשה הזאת היא פרשת הברכה ופרשת הקללה הנוראית. העיתוי של קריאת הפרשה הזאת בסמוך לימים הנוראים הינה מדויקת מבחינה רגשית, ואין כמותה לעורר את ליבו של האדם. בכוח ברכתה וכוח התוכחה שבה, מזכירה הפרשה את לשונו של הרמב״ם מהלכות תשובה, הלכה שנאמרת ממש לפני הרגע המכונן של תקיעת שופר ביום ראש השנה. אורו ישנים משנתכם, הקיצו נרדמים מתרדמתכם, חפשו במעשיכם, זכרו בוראיכם, הביטו לנפשותיכם, והיטיבו דרככם ומעלליכם. מבחינת המסורת היהודית, הפרשה הזו נאמרת על ידי משה רבנו סמוך ליום פטירתו, שזה זין באדר, ויש הסוברים כי היא נמסרה ממש, ממש ביום האחרון לחייו. אומר משה, הסקט ושמע ישראל, הסקט ושמע מלשון הערבית אוסקוט לאמור, החרש והקשב, שמע ישראל עם כניסתך לארץ המובטחת, היום הזה נהיית לעם לאדוני אלוהיך. ואז מופיע הפסוק אשר מגלם בתוכו את מהותה של ההשגחה הפרטית, להבדיל מן ההשגחה הכללית. את השם האמרת היום והשם האמירך היום. הווה אומר, אתה הוא זה שצריך לשים בתחילה, לשים בצמרת נפשך, באמיר נפשך, את נוחותו של האלוהים ולדבוק בדרכיו, ואז הקדוש ברוך הוא ירו ממך, יאמירך להיות לו עם סגולה, וישמור צאתך ובואך. בתחילת הפרשה אנו פוגשים במצוות הביקורים, אשר מטרתה בעצם זה להילחם בשאננות שבסובע. מצוות הביקורים תכליתה ובראש ובראשונה הודיה לאלוהים ללמד את מידת הנדיבות בעצמך, שלא ידאג האדם לעצמו בלבד, שירסן את יצרו. כמו כן, המצווה הזאת מלמדת אותנו את מידת הענווה, שאין האדם מתפאר בהצלחתו, אלא לאדוני הארץ ומלואה. מצוות הביקורים אמורה להזכיר לעצמך ולכולם את הנס, בעצם זה נס, שאתה מתפרנס, אוכל ושובע מתנובת הארץ. הביקורים היא ההודיה על מה שיש. מצוות הביקורים מלמדת אותנו את מידת הנדיבות ועל האדם להביא את המובחר והראשוני מפירות רווחיו, שופרה דשופרה, ולתת אותו לכהן. לעולם, אבל תמיד זה ככה, החקלאי יזכור ויתרגש מן הפרי הראשון, גם אם הוא מגיע בעונה השנייה או השלישית. תמיד יזכור את הפרי הראשון, את הפריחה הראשונה, וגם אם היא אינה מוצלחת ביותר, שהרי היא הראשית. כמו שתזכור הם תמיד את הלידה הראשונה. או לעולם יזכרו ההורים את ילדותו של בנם או ביתם הראשונים. הפרשה הזאת שלנו כי תבוא מרובה בברכות, אך משופט בקללות למכביר, כמו והיו שמך אשר על ראשך נחושת, והארץ אשר תחתיך ברזל, ייתן אדוני את מטר ארצך, אבק ואפר מן השמיים ירד עליך עד הישמדך. כלומר, מן השמיים לא ירד גשם, שהרי הם מנחושת שאינה מזיעה ואינה מזילה, והארץ תהיה כמו ברזל אשר לא תיתן את יבולה. כידוע, ברזל איננו מצמיח דבר. ועוד כללות, כללות שלא כתובות בספרים, או כדברי הפרשה הזאת, כל חולי וכל מכה אשר לא כתוב בספר התורה הזאת. בקהילות רבות, עולה לתורה במסגרת 52 משפטי הנאצה האלה, אינו קורא בעצמו, אלא מברך הוא מניח לבעל קורא, שיקרא הוא. על מנת שלא יהיה כמנעץ, כמקלל את המתפללים. אבל באמצע מתח הקללות הנוראי, מסביר משה את סיבת הקללות. באומרו, תחת אשר לא עבדתם את השם בשמחה, ובטוב לבב מרוב כל. כלומר, בשעה שהיה לך טוב,
לא היית נוכח בזמן, לא היית נוכח במקום, ולא שמחת בכל הטוב אשר נתן לך אדוני אלוהיך, ולא לימדת את עצמך את הכרת הטוב. את מסכת הקללות יש להגדיר כזעקת משה, שהרי הנאום הזה הוא סמוך ליום אותו, והוא דומה לאב שמוריש לבנו את דברי ההזהרה שלו ורוצה שהד הדברים האלה יישמע ושלא יימוג במהרה, לטובתם, לטובת העם, למען יאריכון ימיהם. וכמשקל נגד לפרשת תוכחה זו, הפטרת השבת היא דברי נחמה מרגשים מספר ישעיהו. ושלמו ימי אבלך, הקטון יהיה לאלף, והצעיר לגוי עצום. אני אדוני, בעיתה אחישנה. אלה הדברים שאני מקדיש אותם לעילוי נשמתו של סבי מורי, רבי שלמה בן יהודה סרי לוי, אשר זמן פטירתו ממש סמוך לפרשה הזאת. ובתקופה שהרביתי לנסוע לחול, היה מבקש כי אשים את הטלית ואת התפילין במקום גלוי, לעיני כל. הוא מצטט לי באהבה גדולה פסוק מהפרשה הזאת. וראו עמי הארץ, כי נקרא עליך שם השם, ויראו ממכה. וכאן נאמר, ויצב משה את העם ביום ההוא. אלה הם ראשי תיבות מאהבה. משה את העם ביום ההוא. רוצה לרמוז, שאם נהיה אוהבים זה לזה, ננצל מן הכללות. את מידת האהבה יש לתרגל, ויש לסגל לעצמנו, שתהיה ראשונית ושתהיה טבעית. אם נדע לאהוב כל צמא ורעב, אדם לאדם לא יהיה אז זאב. אם נדע לאהוב העולם אז ישקוט, ואבות על בנים לא יוסיפו לבכות. אם נדע לאהוב אז תוסר הכללה, ולמוות כבר לא תהיה ממשלה. אם נדע לאהוב אז נישא את הראש, לא גאים לא שפלים, כי פשוט נאנוש. אם נדע לאהוב אז הבוקר יאור, ונשיר שיר חדש אביבי ושיקור. אם נדע לאהוב נגלה מרחבים, את הזמן, את השמש ואת ים הכוכבים. אנחנו אוטוטוט נכנסים לשבת, שתהיה שבת טובה, שבת שלווה, שבת בריאה. תודה רבה לכל החברים, תודה רבה לארנון פרידמן המעבד המוזיקלי, המפיק המוזיקלי והפסנתרן, תודה רבה לך אריק לבנת על כלי הנשיפה, תודה רבה למפיקה שלנו לרחל בגלר, תודה רבה לכם, אתם הקהל שלנו, ולהתראות בשבוע הבא בפרשה חדשה.